שבאתם לצפות בסרטון שלי. היום אני פה עם מיכל מצוב, המהממת שיש לו סרטונים מדהימים ביוטיוב, ואנחנו הולכות לצלם סרטון גם לערוץ שלי וגם לערוץ שלה של שיתוף פעולה. אנחנו כרגע בדיוטי פרי, ואנחנו נוסעות ביחד ללונדון עם כל החברים של החממה. והיום אני חשבתי על להזמין מישהי מיוחדת שתעזור לי לטעום מלא שוקולדים בדיוטי פרי, ומי זה יכולה להיות יותר טובה מאשר אני ומיכל, כי מה שלא מנצח לא תהיה משהו שוקולדי. אנחנו הולכות לבחור בעצם משהו כמו 5 סוגים של שוקולדים ולטעום אותם. כל השוקולדים שאנחנו נטעם הם כשרים, אני בדקתי את זה, אני יכולה לתת רק אשר. אנחנו נצייר את השמות, אנחנו נצייר מחירים, ויאללה בואי נתחיל לטעום שוקולדים. יאללה בואי. בואי נתחיל. אנחנו נתחיל מהשוקולד הראשון שהאמת המליצו לנו עליו. את מכירה את השוקולד הזה נכון? לא. אמרו שזה גליליות, שזה לכאורה רגיל, אבל זה אמור... יופי! אוקיי, למה לא הכינו אותי לזה שיש לזה שתיים? אז בכל חבילה יש שתי חבילות קטנות, בואי נפתח אחת ואחת נשמור לנו על הדוז. את תפתחי? יאללה. זה ארוז כזה אחד אחד. לא, זה נראה ממש יפה. את יודעת מה נראה לי שווה? את בולת זה כזה בשוקו? כן. וואו. טוב, בואי ניתן ביחד. הם לא ראו את זה, לא אנחנו? לא. אמן. אוי, כמעט בוחנים. או שאני טועה? לא, שומעים איזה. מרח כזה. כן. עם אגו, זה לוז? נכון, נכון. אוקיי, אוקיי. ממש טעים. וואי, זה טעים, תקשיבי, זה גיוני. בואי לאכול מלא כאלה. בואי נאכילה. אני רואה שחבילה אחת גדולה, שכמו שלמדנו מלפני שנייה, אכילה שתיים קטנות, עולה $13.90, זה לא כזה יקר. לא, זה סבבה. שזה מכריל בפנים. יש כאן כמה גרם? 400 גרם. זה בכלל הרבה? לכו לי, זה טעים לי, אני מדברת עם זה מהר. מיכל, מה אנחנו תואמים עכשיו? את זה. זה נראה לי מעניין, את מי זה? זה נראה לי טעים. איזה פניחה שאנחנו פשוט לוקחות ופותחות כאילו שוקולד. מותר לנו. מי זה? מלטסר? מלטסר? זה משהו כזה? אנחנו נכתוב לכם הכל לקופסת המידע. יאללה, בואי נפתח את הדלי, נתפרע. איך פותחים אותו? לא, לא, לא. את יודעת? כן, כן. יעשו! וואו! יואו! אחד, שתיים, שלוש. וואי, זה כאילו הדבר האידיאלי למשמוש בסרט או במטוס. במקום פופקורן. פופקורן יותר משמין נראה לי. כן. אבל לא נורא. זה טעים. אנחנו יודעים מה יותר טעים. נכון. אבל זה ממש טעים. אה, יש בפנים כזה באפל אוורירי. אוורירי. לא, אני מרגישה את הטעם, אבל זה מרגיש כמו... שלום בנות. בוקר טוב. מה התחלנו להגיד על אווריריות? אווריריות השדורים. שזה מאוד אוורירי. מאוד אוורירי. מאוד. אה, שזה מרגיש לי כמו פריחית אורז בפנים. אז מה יש לזה גם בריאות? אולי יש לזה ערך מוסף. טעם הקלוריות. כתוב משהו על זה? לא. טוב, מי אכפת? לא יודע. אז הפעם התגרנו את עצמנו והלכנו על שוקולד שהוא בטעם מנגו. מיכל החליטה, תספרי לה מה החלטת, מיכל. שאת צריכה לאכול מנגו. אבל מנגו זה לא טעים. לא אכפת לי. את אוכלי מנגו. אבל יש יותר סיכוי שבשוקולד זה טעים, בגלל זה היא שכנעה אותי. עכשיו, אנחנו מתחילים מנקודת מוצא של מרים לא אוהבת מנגו, אז אנחנו יכולים רק לצמוח מפה, אני משערת, כי שוקולד זה אף פעם לא רע. בסוף את אוהבת. מוכנה? אוי גאד. תקשיבי, זה נראה מה זה יפה, אבל זה נראה מה זה צבע של מנגו. מנגו בקופסה. זה עולה $20. אוקיי. הוא גם משתתף במבצעים של זה. מיכל, אני חושבת שאת תהיה אחראית על הקופות של הקופסאות. אני הרבה יותר מוכשרת ממני בזה. היה נורא קשה. זה מגיע במעין סוכריות כאלה. חברת לינדור, שזה מנגו וקרם. אני חושבת שאת איתמי, את תגידי לי מה את חושבת על זה, ואז אני אחליט אם אני משתתפת בשוקולד. לא, את משתתפת. שוקולד לבן. יש לו איזה נקודות קטנטרות כאלה, צהובות, של החתיכות הפריף בתוך השוקולד. זה מנגו ממש. זה ממש מנגו. אני מתחילה לפחד. זה טעים. יש לזה את הטעם של הפריף כאילו? כן, ממש ממש. וואי, אז לא, מה זה יעוף על זה? טוב, אני טעם, וואי. אני מה זה מפחדת כרגע. לא כזה גרוע. זה לא כזה מנגו לי בהרגשה. אבל יש לפחות ריח של מנגו. כי השוקולד משתלט על המנגו. אני מבינה למה את אומרת שמרגישים את המנגו, אבל אני לא אוהבת מנגו וזה סבבה. זה עובר לי כאילו בפה, וזה טעים לי גם. כי בשוקולד קרם כזה מכסה על המנגו, ואז יש טיפה ארומה של המנגו, אבל זה טעים. מה זה? מה זה? וואי, זה נראה מה זה טעים, יש פה מלא טעמים. בואי נפתח את זה, יאללה, בואי. אוקיי, אז אנחנו פותחים את זה. יאללה, מגניב. טוב, קודם כל זה יותר יקר ממה שטעמנו, זה עולה 26.90 ויש פה 76 חתיכות. אם אתם צריכים שוקולד למשרד, נכון, שוקולד בצער לי נשמע תמיד הרבה יותר טוב. זה גם יותר טעים לדעתי. תפתחי בבקשה, מיכל, את אחראית על פתיחה. כיף. זאת, תראי לא פתחת, היא קוראת, כאילו. האמת שבאמת קראתי. יש כחול, שזה הוואי. חלב, לא? לא, חלב עם אגוזים. וגוזלוס. יש את האדום שהוא כמו... האדום הוא כמו החלב הרגיל, לבן זה ה... אומייגאד, זה נראה מה זה טעים. יש רק שלושה? לא. יש עוד? חכי. כסף. כסף?
אוזן. נכון, זה נראה הכי מפתה עם האגוז הלוז והכל. כן, אני מתה לגוזני. יו, אני יכולה לראות את הבליטות. זה דומה לשוקולד שפעם סבא שלי היה קונה, אבל הוא היה הרבה יותר זול. אין לך בליטות? לא. אה, לא, יש כחול, רק חלב וכחול עם אגוז הלוז. תקשיב, שוקולד חלב. כן. באמת מהחוטי. יותר מהמום ופרה? חד משמעית. 12 seconds later. Hashtag לא פרסומת. אנחנו הולכות לתת צ'אנס. אנחנו הולכות לתת צ'אנס, תראה פתאום היינו פחות. אנחנו הולכות לתת צ'אנס לחלב ואגוזים. חיים. הרגשת האגוזים, לא? אבל השוקולד האם. כן. השוקולד האם לא מרגישים את האגוזים. לא, קיבלי גרוסים. אה, נכון, כן. את בבליה מרגישה אותם? כן, הם ממש קטנים. כאילו למרות שיש בליטות כזה, רק כשממש בולים זה מרגישים, אבל נכון, השוקולד חלב ממש אחודי. כן. ממש קשה לי להקל את כל השוקולד של החלוכות כאן. אתם מה זה צריכים להעריך את ההקרבה? אנחנו באות עד לביודי בריג. פחות מלא שוקולד. כן, וואו. מה? אנחנו סובלות פה. שוקולד מריר, כן. אני לא אוהבת מריר. לפחות אני אכלתי בשבילך מנגו, תאכלי בשבילי מריר. נכון, לא, אני אוכל בשבילך. זה בשבילך הכל. חיים. לא מאולתר, זה היה פה עכשיו. ממש. זה לא ממש מריר. זה מריר. לי זה ממש לא מריר. אני כאילו רגילה למריר. כן, בשביל מישהי שלא אוהבת מריר, את אומרת שזה יחסות סבבה? זה אפילו מרגיש כמו חלבי. לא. בשבילי. לי זה לא מרגיש חלב? אין לי חושתה. אבל זה טעים, נכון? כן. ו... וואי. רגע, תני לי ליהנות. אנחנו מתפרק, מה יהיה? הוא נמס. הוא נמס. ממש, כאילו, וואו. החלב הכחול לא היה ככה. הוא לא עדין, הוא היה לנו לא מתור ברמה היסטרית. זה לא רגיל, זה לא כמו שוקולד חלב רגיל, זה שוקולד כאילו שיש לו את השכבה החיצונית שוקולד רגיל ובפנים הוא נוזלי, נכון? טיפה קריר לי גם, לא? כן. האדום בינתיים הכי טוב, בוא נראה אם יש פייט לצהוב או שהאדום מנצח. או לבן. אני לא כזה אוהבת לבן. באמת? אבל בינתיים המנגו היה ממש טעים. בואי הלבן. נכון, אז לכי תדעי. יש בפנים משהו. הייתה וואפל. אומי גאד, זה כזה טעים. זה כמו קורנפלקס. רוצה? יש לנו מספיק שוקולד גם שנה הבאה. רוצה? טלוויזיה, עכשיו. הפחות טעים לשוקולד חלב? כן. לא של הפרה. יותר טעים. כן. ראית? אנחנו לא מוכרים את הדומה. אני הכי טעים. אדום. אדום לוקח. מרים? מה את מחפשת? את הלאודינה, אז אמרו שזה ממש טעים. אולי זה בצד שמאל. לא, היינו שם עם הגליליות. כן, כן, אולי זה שם, כן, כן, כן. חם, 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 זה ממש לא שם. את רואה את זה כאילו, לא הבנתי. כן, כן, מה, את לאן זה, את לא רואה? לאן את הולכת? אנחנו פה. בואי, בואי, זה פה. את הלאונידס. ואימא שלך, כל זה לאונידס. אז את הזה שלמטה, הקטן. זה? כן. יאללה, בואי נפתח קטן, זה נראה לי גם לא יקר. 16.90, סבבה. אני באה. יאללה, בואי נפתח, זה ערוץ אחד היפים כאילו, אני לא יודעת איך לקרוא את זה הפעם. הם עוזים את זה כאילו זה מתנה. מיכל אומרת שאני חייבת להראות לכם את כל הממתקים שיש לנו פה. מיכל, אופס. מזל שהפלתי אבל רק את הסגורים, אז הכל בסדר. אני חושבת שטעמתי חלק מאלה בעברי הרחוק, ואני זוכרת שהם היו ממש טבעיים. שלך נראה לי הרבה יותר טעים, אבל סבבה, אני חלטו איתו. לא עובר, אני לא מבינית את הרמל. לא עובר. טוב, אכלתי רק את הלמעלה, אם את רוצה. לא. אני לוקחת אותה איתי, לעשות סרטון, ואז אני נותנת את זכות הבחירה לבחור פרלין, ואז היא בוחרת את הפרלין הכי טעים, והיא עוד מגרה אותי. אני צריכה להגיד לאור לבוס בסרטון, לא איתך. זה פשוט הדבר הכי טוב שאי פעם טעמתי בחיים. אז את לא מצטערת על זה. ואת לא תתעדלת. את שלמה, אבל את חוזרת על התעולה הזאת שוב. כן. אני לא יכולה יותר. זהו, נגמר. פינית על הקומדיה. אני לא יכולה לראות יותר שוקולד, כמה אחרים. לא, לא, די, די, די. אבל היה טעים. כן, היה טעים. היה יותר מדי טעים. זה הבעיה שלנו, זה הרבה יותר. וואו. מה הכי אהבת? את זה. זהו, חד משמעית? כן, אני חושבת שגליליו. אני חושבת שהכי אהבתי את זה. או האדום, או הצהוב, או הלבן, או לא יודעת מה היה ממש טעים, אבל אהבתי הכל. אהבתי ממש הכל. אהבתי הכל, אבל אני אוכל את זה ביום אחר. די. מספיק ליום אחד. אני רוצה להגיד תודה רבה רבה למיכל מצוב, המהממת שהשתתפה איתי בסרטון הזה. אני אשאיר לינק לערוץ שלה למטה, וגם לג'יימס ריצ'רדס או דיוטיפלי, שנתנו לנו בעצם לצלם את הסרטון הזה, למרות שהיו כל מיני בלגנים ורעשים ברקע. מיכל, אמרנו שחלאס. נכון. אז תודה לג'יימס ריצ'רדסון, ותודה לכם שצפיתם. אם נהנתם לצפות בסרטון הזה, אל תשכחו להירשם לערוץ שלי ולערוץ של מיכל, לעשות לנו לייק ולכתוב לנו למטה מה חשבתם. אנחנו אוהבות אתכם. כן. נכון. המון. ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי.